קיבלתי הזמנה, יש ישראל, מי ימצא? אחד ביקש ממני כתוב, הוא רוצה לתת לאשתו. אתה הולך היום לפגישה, נכון? נכון. מה אתה יודע על הבחורה? מה, אתה מכיר אותה כבר? או הורים שלך מכירים אותה? מה זה? יש לי בת דודה שמכירה אותי ואני בקשר טוב איתה. והיא עכשיו הציעה לי בחורה שהיא מכירה, חברה טובה שלה. היא אמרה לי שהיא בחורה ממש טובה, ממש איכותית. אמרה לי שהיא נראית טוב, היא אמרה לי שהיא חכמה. ראית תמונה שלה או לא? לא ראיתי תמונה שלה, אבל הורים שלי אמרו שהיא נראית ממש טוב, ממש טוב. אני לא ישנתי הלילה, לא יכלתי להירדם. כל הלילה הייתי ער. להתרגש זה טוב, תמיד כשאתה מתרגש אתה גם מרגש את השני. אם אתה מגיע לא מרוגש, אתה גם לא תצליח, השני גם לא יתרגש. אם הוא יראה שאתה מרוגש, הוא גם יתרגש. אני מגיע בכל פגישה על דעת שאולי זאת, כי יכול להיות שאני סוגר בלי הרבה שאלות, אתה מבין? אני כן רוצה למצוא את הכימיה, אני כן רוצה למצוא את החיבור, אני כן רוצה לראות שיש לנו קשר, שאנחנו מסתדרים, ושיש לנו כימיה, ושהיא מוצאת חן בעיניי, ושנמצא חן באחד בעיני השני. תברך אותי, באמת, תפלל עליי. אני רוצה למצוא חן בעיניה, קודם כל, שהכן והלא יהיו בידיים שלי, שאני אוכל להגיד כן, שאני אוכל להגיד לא. שהיא ודאי תגיד כן, תמיד? שהיא תאהב, אחרי זה אני כבר החליט אם כן או לא. אם היא בר הדעת, אם יש לה מידות טובות, והעיקר העיקר זה המידות טובות, שאני יודע שיש לה מידות טובות, תמיד. וזה אני מפחד, כי אמרו לי שהיא דעתנית. עכשיו, דעתנית זה מילה נרדפת לשתלטנית. לא אומרים לך שבן אדם, לא אומרים לך שבחורה מכוערת, אומרים לך בחורה, היא נראית טוב. לא הכי יפה. לא, אומרים לך היא נראית טוב. לא אומרים לך שהיא יפה. אז אתה מבין שהיא לא, שהיא מכוערת. אבל הבדודה שלי אינטרסנטית, תמיד, יש התחנית פה, היא מקבלת $1,000 מכל צד. אתה מבין, אז מה, אני לא יכול, אין לי על מי לסמוך, אני חייב לראות, אני חייב לדוק את זה בעצמך. כן. יש כזה משחק ששואלים, מה אתה אוהב, ים כנרת או ים התיכון? אם אתה אוהב את ים כנרת, אז אתה טיפוס שקט, אם אתה אוהב את ים התיכון, אז אתה טיפוס... על הדרך הזאת, אני רוצה לשאול את השאלות שיגלו מה היא באמת. מקווה שהיא תהיה אמיתית, אתה יודע, כי אפשר תמיד לשחק. בכל פגישה אפשר לשחק משחקים, אתה לא יכול לדעת. חיכיתי לך, כן. מצטער, היה לי פשוט פקקים קצת. את האמת, אין לי הרבה פרטים עליך. אני בגלל שבת דודה שלך הציעה את זה, נכון? היא מכירה גם אותי, אז ככה אין לי הרבה פרטים. אז תספר על עצמך, אני לא יודעת כלום כמעט. אבא שלי זה הרבה מעם שינו. אני כל דבר שואל אותו, גם על השידוך הזה אני אשאל אותו. ואחרי זה, אחרי 3 פגישות, ככה הוא אמר לי ש3 פגישות, זה נורמלי. פגישה רביעית אמר לי לשאול אותו לפני כן. מה אתה עושה בחיים? ציום לומד, ואני סופר סתם. עד כמה את? אני בת 22. ומה התחביבים שלו? התחביבים שלי. בוא נתחיל, אני מאוד אוהבת ים. מאוד מאוד. כן, אוהבת מים. וזהו, ולשבת וליהנות עם חברות. אני מאוד אוהבת חיי חברה, מאוד מאוד. איזה ים את יותר אוהבת? את הכנרת או את התיכון? כנראה תהיה שם באמת, הוא סוער, הוא מעניין יותר. אז את אקטיבית יותר, את צריכה יותר אקשן. אקשן, פעולה. כן, אני מאוד פעילה. את רוצה לפרנס? את רוצה שבא לך ילמד? תראה, זה מאוד מאוד תלוי. אני בעיקרון לא רואה את עצמי סגנון שממש מסתפק במועט. זאת אומרת שאני אצטרך לה. הנה, לכן באמת אני שמעתי אותך שאתה חצי יום מלכתחילה עובד. יש כאלה שהם אפילו לא שומעות, רק בא לומד יום שלם.
כמה אתם במשפחה? אנחנו 14 אחים. לנרה. כמה אתם? 11. 11? כן. לא נורא. אתה הרבה זמן בשידוכים או שגם יצאת מאוחר? לא, אני הרבה זמן. אני בגיל 19, אני בשידוכים. מה בעצם, אתה מחפש משהו מיוחד או ש... כי בדרך כלל אחרי פגישה 2, אתה יודע. לא, לא הגיעה בשרת, לא הגיעה האחת. הרבי אמר לי שבפגישה לא מחפשים להתאהב. גם בכל הפגישות, מחפשים לראות שיש התאמה. מה זה התאמה מבחינתך? שאני לא נותן מקום לרגש, ואני גם לא נותן לפרפרים שייכנסו. מה זאת אומרת? צריך גם לרצות רגשית, לא רק... הרגשית צריך לדעת שהוא יכול להיווצר, אבל לא חייב להיווצר, וגם לא טוב שהוא ייווצר לפני שיודעים שזה סגור. בגלל שכשאתה מתאהב או מתחבר רגשית, אתה מעובר. ואני צריך בקשר... עם רותי. דרך רותי. כן. טוב, איפה? נתראות. אני ממש נחמד. נתראות. נו, סגרת אותה? יפה, יפה, יפה. נכון. אבל היא לא... היא נראית לי קצת דעתנית. אוקיי. מה עוד? היא הבינה אותי. זאת אומרת, היא הייתה... עדו שיח, אבל עדיין לא היה... לא היה קליק. אבל זה כולה פגישה הראשונה. קודם כל זה יכול להתפתח. דיברת, דיברת איתה? כן. היא מאוד התרשמה. היא עדיין צריכה לחשוב על כמה דברים, אבל היא מאוד התרשמה. בסדר, התרשמה, אבל מה... היא... מה אתה רוצה לשמוע? היא רוצה אותי, היא עפה עליי. אני הגבר, אני מלך. תקשיב, אתה מצחיק אותי, אתה יודע, אתה לא מלך בפגישה הראשונה. אני מלך, קודם כל, כי אני מלך תמיד. אבל בגדול יש לה מידות מאוד טובות, אתה שמת לב לזה? דווקא לא. לא? לא. היא נהנתנית כזו, לא יודע, היא צריכה סטייל, היא צריכה רכב, היא רוצה לגור במקום שיצטרכו רכב, כי אין אוטובוסים. היא כן יכולה להתאהב, אבל עדיין לא היה. אז אולי זה יהיה, לא יודע. כן, שמעתי עליה. הייתי בטוחה שהפעם הבאה שאנחנו נפגשות, אז את כמו... מהורסת? את צריכה עכשיו להגיד משהו עוד יותר יפה. חצי מהורסת. אז עכשיו אנחנו צריכים למצוא לה בגד, כי יש לנו חתונה. כן. אנחנו חייבים שהיא תהיה מתוקתקת, וגם אני, ואז אנחנו נמצא שידוך, בעזרת השם. אני, כשאני יודעת על פגישה, אני לוקחת אותה יומיים קדימה, כדי לדעת שיש לי זמן לחפש בגד, לחפש נעליים. אבל כל אחד מהאופי שלו. את תלבשי בגד שעבש לפגישה אחת, לפגישה אחרת? לבחור אחר? כן. אבל את יודעת, לפחות יש גיוון. אני אגיד לך איך זה קורה. זה בפגישה הראשונה, היום בוא נגיד, יש לי מה ללבוש. אחר כך בפגישה שנייה, יש לי. אבל בפגישה שלישית כבר אין מה ללבוש, נכון. כי תחשבי, זה בגדים ש... שלוש-ארבע שנים זה... כאילו, שלוש שנים זה ככה. את שלוש שנים בשידוכים? אני מגיל 18 וחצי. ממכה ונפגשת? יותר מ-10, אבל הפסקתי לספור. את יודעת, אומרים שכל שידוך, גם אם הוא לא הולך, זה משהו מקרב. אין לך ייאוש אחרי כל כך הרבה פגישה? לא. לא. כי אם כל הרצון להתחתן, עדיין אני אקח משהו שמתאים לי, זה לא מייאש. נכון. להפך, לא. זה לא שאני יושבת רגע לרגע לבית, רק מחכה שהוא יגיע. אני גם לומדת, גם עובדת, כאילו באמת שלא חסר לי מה. אבל שיגיע. כמה את עכשיו? 24. נשואה כבר? לא, איזה... בלי פעם, זה אבל שאני נשואה. בדיוק. טוב, בקרוב, בעזרת השם. את גם לא נשואה? גרושה. יש ילדים? זמן קצר. מה זה קצר? 5 חודשים. מה אתם עובדות? מה אתם עושות בחיים? אני עומדת תקשורת וניהול בפתוחה. אוי, יפה. ואני תואר שני במשפטים. אחרי גירושים יותר קל כאילו לבחור... כאילו... מה, השידוך להפך. מצד אחד שיתו ניסיון, מצד שני זה איזשהו סוג של... את כבר נקראת סוג בת. איזשהו קטם, בדיוק. ואז
גם האיכות של הבחורים שמציעים יכולה להיות פחותה, ולכן החיפוש הוא הרבה יותר קשה. כמה פעמים נפגשת? כאילו, לפני שסדר? שמונה פעמים. שמונה פגישות. ואיזה בחור זה היה? ראשון. לא. למה התגרשת? חוסר התאמה. בשידוכים עכשיו יש לך שתכנים? יש, כאילו, אבל זה כאב ראש. כן. זה מתקשרות אליך בדיוק מתי שאת לא יכולה לדבר, ומה את רוצה. ומתקשרות מיליון פעם, ומה הוא אמר ומה את אמרת, ומה הוא אמר ומה את אמרת, וזה כבר... שתכנים תמיד מוסיפים גובה, מורידים גיל. כן. טוב, זה פרנסה שלהם, מה אתה רוצה? עכשיו יצאו מישהו בן 28, מסתובב שהוא בן 33, אבל בסדר. אה, אוקיי. שילמת לי שתכן הראשון כסף? בטח. כמה? $2,000. כל צעד? $1,000 כל צעד, כן, אבל זה $2,000 יצא. כן. בטח. גם השידוך הבא, מי שיעשה את זה, יקבל את הכסף. טוב, זה פרנסה, מה לעשות? כן, גם הם לא אשמים שזה נגמר בלי גירושים. אז איך עברה נסיעה, בסדר? בסדר, כן, נחמד. לא, בלי בחירות. כשמחכים למשהו כזה, אז לא עובר מהר. או לא עובר מהר, כאילו אתה חושב על זה, חושב. לא, גם הייתה. אז בעיקרון יש לי כזה יום פנוי, חוץ מבערב, אני לומד, יש לי שיעור עם שיעור גמרא והלכות. אני לומד את ההלכות, עדיין לא סיימתי, אני אמור להיבחן על ההלכות שחיטה. ובעזרת השם, להוציא את התעודה. זה, בעיקרון כאילו אבא שלי נותן לי לשחוט פה ושם, אבל עדיין תעודה ביד אין לי. כן, בסדר. עכשיו בוא נגיד, בעזרת השם, מחר אנחנו מחליטים להתחתן. אז מה נראה לך כאילו? ילדים, מה, סגנון בית, חינוך. אני חושבת דבר ראשון. מסגרות מוסד ברור שזה מוסד חרדי. החינוך הכי זה מהגיל הקטן, מאפס. כאילו, כמו שחונכנו, אני בכל אופן, ואת, לפי מה שהבנתי, מה שחונכנו, כמובן, לא טלוויזיות וכל הסרטים, אינטרנט, מיניהם. שום דבר. גם בחינוך של הבית, אסור לך יותר מדי לסגור את הילדים, למה ברגע שהם התפרצו זה אסון. ואסור זה לך לא גם אסור יותר מדי, אני נכון. אני מעדיפה לחסוך מהם, להיות חשופים לכל מיני ידע שאין להם מה להיות חשופים אליהם, במיוחד בגיל נכון, כזה. נכון, אבל צריך לדעת איך לנתב את זה, איך לעשות את זה, זה ברור זה כאילו. זה צריך ללכת הרבה, יש הרבה מה ללמוד בעניין של חינוך ילדים. זה בעצם הנושא שאני הכי... יש תדרוך לקנות. מפחדת ממנו, מה זה מפחדת? אני מתפללת, מאמינה שהשם יעזור לי, אבל עדיין זה... נושא מאוד מאוד, בדור של היום מאוד מאוד מורכב. ומה את חושבת שחשוב בבעל? בואי כאילו... חשוב לי מאוד מאוד מאוד, חשוב לי שתלמד תורה, מאוד מאוד חשוב לי. אני יודעת שבית, בשביל שהוא יהיה על יסודות טובים, ושהוא יצליח, לימוד תורה זה הכל. וסתם נגיד בואי נדבר ככה בקטע של השחיטה. נגיד את לא ניגלת או משהו כזה, אין לך איזה... אני לא הולכת להיות שם, מה שלי ניגלת. לא, בסדר, אבל את עדיין לא יודעת, אני לא חוזר נעי... אומנם עכשיו, בוא נגיד ככה, מתקלחים שם. אתה חוזר נקי. כן. אתה לא חוזר עם זה. כן, אני אלווה אותך ל... ברוך השם, אני רואה כאילו די אפשר להגיד שיש התקדמות. אנחנו מתקדמים. לא, יש התקדמות. לאט אבל בטוח. את כן נראית בסגנון, כמו שאמרו לי, לא הכל היה דיבורים. אם זה מבחינת הכל, לבוש, דיבור, סגנון משפחה, הכל ברוך השם נראה, אבל... אני רוצה שהחתונה שלי תהיה ביום כזה. שיהיה בו נעים, אבל יהיה בו שמש. חתונה שלך או שלי? שלנו. נו, מה את אומרת? מה אני אומרת? אני אומרת שבסדר, אני די מרוצה. זה היה נחמד דווקא, הרגשתי יותר פתוחה כזה, וזה זרם, והלך חלק, ובלי... הרגשתי יותר בנוח כזה. לא ביישנית ולא... וזה נראה לך שזה מוביל לחתונה או ש... כן, זה מהר מדי, לא יודעת. בסדר, אנחנו נמשיך, ואת תראי, פגישה הבאה זה ייראה אחרת כבר. מה שכן, קודם כל, דבר ראשון, יש לנו את הפלוס, שזה לא כמו הקודמים, שישר רציתי שזה ללכת משם ולא להישאר שם אפילו דקה אחת. אז את אומרת שפה היה כימיה. פה היה כימיה, והייתי יכולה לשבת לדבר איתו גם עוד יומיים, רק פשוט לא היה לנו את הזמן. מה לגבי ההמשך שלך ושלו, מה הוא יעשה? על מה דיברתם? מה הוא יעשה? הוא לא מת כרגע.
בדיוק. איזה סוג בית הוא רוצה להקים, מה? הוא בדיוק כמו שאני רוצה. הוא אמר שבהתחלה קודם כל, בשנתיים הראשונות זה יותר טוב זה ללמוד. העיקר שהמטרה היא אותה מטרה, המטרה בית היא אותה של מטרה. תורה. זה הכל. הקטע של הלמידה עכשיו, שיש את ה... שגם אני לומדת וגם הוא ילמד, גם אם אני אעבוד, זה לא יהיה... לא יודעת, מפחיל אותי הקטע הזה. שמה? שאת תעבדי ותפרנס כן. את הבית? כן. למרות שאני רוצה את זה, אני חושבת שאני כן יכולה לעמוד בזה. אני לא מפחדת מזה, אם אני רוצה משהו, אם זה בשביל תורה, אז אני מוכנה לעשות את זה. אני מאמינה באמונה שלמה, שאם אני נתת לו ללמוד בשקט, השם ישלח לי את כל הדרכים שלו בשביל שיהיה לי פרנסה, ולא יהיה לי שום דאגה. בוודאי, זה בטוח, אין לך מה לדאוג. מהקטע הזה, את יכולה להיות רגועה ושלווה שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, והוא דואג לפרנסה לכל אחד. את לא צריכה לסחוב את הפגישות בלי סוף. בסדר, אז עכשיו יש לנו פגישה ראשונה, שנייה, שלישית. וברגע שנראה שזה הולך לכיוון החיובי, בעזרת השם ההורים יגיעו אלינו ואז נריץ את זה. אני לא חושבת שיש מה למשוך, כי ברגע שמחליטים שזה כן, אז זה כן. סתם למשוך את זה עוד פגישה ועוד זה, זה יכול להגיע לחצי שנה סתם, וחבל. שלום. שלום. ברוכה הבאה. תודה רבה. נעים מאוד, מירב. יופי. בואי. באמת, תספרי לי ככה קצת על עצמך. אוקיי. אני בת 25. באמצע הלימודים של התואר הראשון בראיית חשבון, התחתנתי. ואז הפסקתי ללמוד, ואז התגרשתי, ואז התחלתי ללמוד משפטים. ככה כל התוכניות משתנות. הכל משתנה. איך אני אומרת, אנחנו נעשה אלף תכנונים. תקשיבי, אם היו את המקשבה התכנונים שלי, כבר בגיל 19 הייתי אימא. אם זה היה תלוי בי. כן, אז יש איזה ככה דברים שחשבת שאת מעוניינת? כן, אני יודעת שחשוב לי מאוד שהבית יתבסס על תורה, אבל מצד שני גם על עבודה. זאת אומרת, שהוא יהיה בעל תואר אקדמי כלשהו, שהוא ילמד, שהוא יעבוד, וכמובן שיקבע איתי עם התורה. זאת אומרת, מאוד חשוב לי. שהוא לא יעשה את זה כעול או משהו, כי אני רוצה. למה זה חשוב לך? ילד שרואה את אבא שלו יושב ולומד, זה משהו שמקנה לו הרבה הרבה דברים שלא מקבלים אותם באף מקום. הבעל הראשון גם היה ככה? לא. גם? חשבתי, אבל אולי... זאת אומרת, לפני החתונה... לפני החתונה כאילו הבטיח לך, אני אהיה כזה. לא הבטיח, הוא אמר שהוא כזה. ופתאום ראית שבחיי הנישואים... לא היה ולא ניפה. למשל, שאני רוצה להציע לך מישהו, זאת אומרת, בטייטל, את מסכימה שאני אגיד שאת גרושה? כן. זה ברור, את לא מסתירה את זה. אני חושבת שהגירושים עשו לי רק טוב, הם בנו אותי המון. עכשיו, יש לך איזו העדפה? זאת אומרת, נגיד, את מעדיפה גרוש או את מעדיפה רווק? אין לי בעיה לא עם גרוש או לא עם רווק, אבל לא עם ילדים. לא גרוש עם ילדים. זה עוד קשה, זה קשה לך לקבל את זה. אף על פי שהילדים לא אצלך, את יודעת. נכון. בדרך כלל הם אצל האימא. הרבה פעמים שמעתי על סיפורים שילדים הפריעו. זה הכל כל מקרה לגופו. אז יש עוד איזה שדרישות מיוחדות ממישהו, מהמיועד, מה שנקרא? יש משהו... אשכנזי, אקדמי. אל תשכחי, אוקיי. מה? לא, לפעמים את יודעת, בנות מבקשות ממני חמישה-שישה דברים, ואז אני אומרת, זה לא נמצא בבחור אחד. זה בכמה בחורים, ואז אנחנו בבעיה. כמו שאת רואה, יש לי שתי מחברות. מחברת של הבנים, ומחברת של הבנות, בדיוק. והן כבר כל כך מלאות. בטח מתארת לעצמך מה הנפח של הבנים, כי הנפח של הבנים זה ככה, והנפח של הבנות זה ככה. למה זה? מה? מה? מה קורה פה? יש יותר בנות מאשר בנים. נכון. אבל תראה, אני נמצאת באיזשהו... כן, מפגש, אנחנו כמה נשים מתכנסות ביחד, פעם בחודש, ואנחנו מעבירות מידע, שמות. אני שואלת את רשותך אם את מסכימה שאני אעלה את השם שלך. ואנחנו נדבר, ואת יודעת, אף פעם את לא יכולה לדעת מאיפה מגיע ישועה. אני אשמח, תודה רבה. שלום, מה נשמע? אוי, שמחתי עד שמצאתי פה. אתה הרבה זמן מחכה? קצת יותר מפעם קודמת, אבל בסדר. אני אשתי, אתה יודע, קצת בעיה עם זמנים. איפה אתה רוצה לשבת? פה. אוקיי, חשבת כבר מקום בזמן שחיכית, אני רואה. אתה, מה, אתה ככה דייקן בדרך כלל? סתם מעניין אותי. לא, אבל בדייטים אני קצת מכבד את המעמד כזה יותר. יפה. מה חשבת בינתיים? את האמת, אני אגיד לך, הפגישה הראשונה זה ככה יותר כללי, אני לא אוהבת להחליט החלטות ככה חד משמעיות על סמך פגישה אחת, זה לא נראה לי חכם כל כך. אבל המבט הראשון, ההחלטה... אתה גם שואל עליך? כן. מותר? מותר לשאול? בסדר, אני בגדול התרשמתי.
מוכזבת ממני לטובה. מוכזבת לטובה? איך מוכזבת ולטובה הולך ביחד? כן. שוב, כמו שדיברנו אז על הקטע של השכל, אני מאוד מאוד בודקת, ו... לגבי הרגש והשכל. כן. אמרתי לך שאני חושב שהשכל זה העיקר. אז שיקרתי. כי אמרתי... מה זאת אומרת? לא שיקרתי, שיקרתי את עצמי אולי, לא יודעת לך. שמה, בקשר ל... שאני רוצה רק, רק, רק שכל, לא מעניין אותי רגש, לא מעניין אותי שום דבר. אני כן מחפש מקום של... להרגיש את המקום שלי בבית. איך היית רואה את המקום של הגבר בבית? אחרי הכל אני אגיד לך בתור אישה, אישה מאוד אוהבת שאומרים לה מה לעשות. שוב, גם אישה, אני נקראת בן אדם מאוד מאוד דעתן, אבל בכל אופן אני לא יהיה לי נוח ונעים בחיות עם חד, שכל דבר אני צריכה להגיד לו מה לעשות, ואין לו את הדעה שלו ואין לו את הכל. אישה אוהבת את החוזק הזה של גבר שאומר לה מה לעשות. ו... שלוקח. שלוקח את האחריות ואת הפיקוד בבית, בהחלט. וחוץ מבבית, חוץ, לא קשור לבית עכשיו. לא. בחיים שלך. במאוויים שלו. אתה בעצם כאילו מדבר זה, אתה רוצה לשאול אותי אם אני שואלתנית? את אמרת. מה? אני שואלת. אני שואלת, אתה חותר, אתה נותן פה שאלות שכאילו... לא. אני לא חושב שאת שואלתנית. אני כן חושב שאת מדברת. כן. ואין פיך וליבך שווים. מאחורי הדברים אני לא מרגיש שיש בך מקום שאת נותנת את עצמך לרכישה. אני מתכוון, את לא נותנת... שיקנו אותך, שישבו את ליבך. אוקיי. מה אתה מחפש? אני אעזור לך ככה. לא, אני מחפש אישה בעלת אינטליגנציה גבוהה מספיק של מודעות עצמית ושיש לה עושר פנימי עצמי ולא רק מבעלה. אני מבינה מה אתה אומר. אבל הייתי רוצה שהיא תרצה לראות אותי לצידה כל הזמן והיא תבדוק כל הזמן שהפסיעות שלי ליד הפסיעות שלה ולא שנעלם, שבלעדיי זה לא שווה לה. מבינה? מבינה. אז שוב נהיה בקשר דרך רותי כמו שהיינו. כן, בסדר. הלו, רותי. חס, זה מה העניינים? מה נשמע? מה אתה מספר? מה אני אגיד לך? היא לא הביאה משהו חדש. אוקיי. היא דיברה שונה, כנראה היא קיבלה את הדש ממך. אבל היא לא הייתה מה שהיא דיברה. הבנתי, זה לא יצא ממנה. את החברות הזאת. כן. ומה היית רוצה לעשות? אני לא יודע מה לעשות. לא יודע. מה עושים בשלב כזה? לא יודע, אני... לא יודע, תחשוב על זה. אני אשאל את הרבה, אולי אני אשאל את הרבה. תודה. ביי. להתראות שם. יאללה, בשם יצאו, אני אגיד לכם. שלום, כבוד הרב אבא של אסתי. שלום עליכם. מה נשמע? בסדר, ברוך השם, אתה יכול לשבת. אתה אריאל, כן? המדובר. יופי, ברוך השם. כל הכבוד. כן. אז איך הגעת בעצם פה היום? בטרמפ, עם אביך? לא, עם אבא שלי. ואתה עכשיו גם מתעסק איתו, אתה רוצה ללמוד את המקצוע? כן. ניסית לשחוט בעם. שחטתי. מי שנולד במזל מאדים, אז כתוב שילך להיות שוחט, להיות מועל, שתעסק בדם, אבל אתה לא נראה לי במזל מאדים. אתה במזל מאדים? כנראה. איזה חודש נולדת? שבט. בשבט? זה מים, קצת יותר יסוד המים. כן? לא מתאים לך. טוב, אני הייתי דווקא ממליץ על יותר, על מקצוע יותר טוב, אבל בסדר, זה תלוי בך. ומה עם לימודים למעשה? אתה תמשיך ללמוד או ש... בעזרת השם, כן. אתה רוצה להמשיך ללמוד? אתה רוצה לשלב גם לימודים וגם עבודה? אני יודע מה שאני אעשה, כן, לשלב לימודים ועבודה. ברוך השם, לפחות יש שאיפות, נקווה בעזרת השם שהם כן... גם לבת שלי יש שאיפות. יש לה כוחות, יש לה תעצומות. צריך פשוט ביחד, איך שאומרים, לסחוף אותה לדרך הנכונה, ובעזרת השם. אתם תצליחו. את הדרך. בעזרת השם. בסדר גמור. יופי. יהיה נעים מאוד להכיר אותך. גם אתכם. בעזרת השם יש שעה טובה, ותצליח בעזרת השם. כל טוב. לא? מכין לי. מה אתה רוצה לאכול? טוב, אני יודע, ביצה, חביתה.
אוקיי, אמרתי לך שאני אדבר עם אבא שלה, כאילו נראה מה זה, ואני אדבר איתכם. מה, הם חרדים, מזרחיסטים, מה? אבא שלה עברך, ראש כולל. ראש כולל, הוא חזן בית הכנסת. 90% כמוך. כמוני. גם בגילאי. אבא חושב שאין כמוהו, נראה לי ככה. בטוח שאני בלעדי. איך היא נראית? יותר טוב ממני, כמוני. אתה לא חושב שצריך לראות עוד משהו? אולי יותר מתאים? דבר ראשון זה אני חושב שהיא כן מתאימה. אז אני בודק את זה, זה הדבר ראשון. אסור לי, כאילו מה אני אלך עכשיו לבדוק על סתם עוד דברים? כמו אמא שלך. 10 פעמים, עד שמצאת האוצר שלה. פגישה עשירית. אז אולי האוצר בא אליי הפעם. פגישה ראשונה? וישירות אליך? איך לא היה מזל? לא צעיר, אתה יכול לחכות עוד קצת. לא צריך למהר. כל המשפחה שם הם חרדים או שזה... לא, העוזרת לא שמעתי. העוזרת? העוזרת לא. אם אתה אומר שמשפחה חרדית, אני מניחה שזה מהעדה שלנו. כן, משתר כיוון. אני לא גזעני, אבל... בכל מקרה, יש עדיפות, קצת עדיפות. לא בגלל משהו שם. אותם מנהגים, אותם תפילות, אותם הכל. אתה בן הבכור, כמו שאתה תיקח, בדרך שאתה תנהל את החיים שלך, ואיך שתראה את הדרך שאנחנו רוצים, אני מאמין שכל הילדים יפה אחריך. בפרט שאתה באמת ילד שהאחים שלך אוהבים אותך, חוץ מאיזה 9 שלו, אבל השאר. טוב, אבל נתנו לך קצת יותר רקע עליה, לא? עכשיו בסדר, אוקיי, ראית אותה, נראית לך הלבוש שלה, מתאים לך, הסגנון שלה. אישיות שלה, מה... פגישות למה הם נועדו? לראות את הפנימיות שלה. נו, מה נראה לך? מה נראה לי? תשמעי, אני התרשמתי לטובה. בסך הכל הבחור, הוא בחור עדיין, אבל הוא יגדל. הוא יצבור ניסיון. בסך הכל היא נראית יותר בוגרת ממנו, מבחינת הצורה. בסדר, אבל זה לא קשור, זה... המשפחה מעולה. משפחה טובה מאוד. משפחה טובה, יש להם הרבה ילדים. כמה יש להם? 10 ילדים. אנחנו נשתתף כמובן ב... אני מקווה שההורים שלו הם סך הכל כן נותנים. ביררתי אם הם נותנים. כן. הם עוזרים, הכל, זה לא הבעיה. מה זה עוזרים? מה הם רוצים לתת? מה הם חושבים לתת? שאלתי, הם אמרו שכעיקרון הם רוצים לתת. הם רוצים, נותנים. אז אם הם נותנים, אז בעזרת השם. צריך לברר עוד קצת, תבררי עוד קצת, ותשאלי איפה הם יגורו, מה... כל מקום זה כבר עלות מסוימת, אחרת. נכון. אז זהו, צריך לברר את כל הדברים הללו, ועוד נמשיך, נראה פגישות הבאות. כמובן, לא לתת יותר מדי פגישות, סתם, כדי שלא הקשר יהיה יותר מדי חזק, ואז יהיה קשה להפריז אותו. אבל אם כרגע זה נראה טוב, אז בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא מכוון את צעדיו של האדם. אם הוא כיוון אותה לצעד הזה ולמקום הזה, וגם אותו הוא כיוון, אז זה זו. אין מזווגים לאדם לפי מעשיו. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדוע. פגשתי בחורה, ואני לא יודע למה, למה... זאת אומרת, כל אחת בסדר, היא לא מכוערת, היא יפה, הכל בסדר. דיברנו, כן, אינטליגנטית, אני אינטליגנט, אני אמור... לסמוך על ההורים שלי שהיא מתאימה לי, אני אמור להבין מזה שאני אמור לחיות איתה את כל החיים. אני לא יודע כלום, אני לא יודע מה... קח בחשבון שגם היא מתחייבת לך להמון דברים. אז היא עושה טעות? אז אולי היא עושה טעות? אולי היא ילדה קטנה, כמו הרבה חברים שלי, שכולם נשואים כבר עם ילדים, והם לא יודעים למה הם נכנסו לשם, ואנחנו יודעים הרבה חרדים שהם לא מוצאים את עצמם בתוכו, והם לא יודעים... איך לצאת משם, והם תקועים כמו אנוסים בספרד בתוך המצב הזה. קודם כל, זה מאוד קשור מאיפה אתה מגיע, מאיזה רקע אתה מגיע. אם אתה מגיע מאזור של הקיצונים ושל החבר'ה היותר סגורים, אז שם באמת נפגשים לחצי שעה, אם זה פגישה אחת או אולי שתיים אפילו. אני בא משם. אני לא אמור, אני לא יכול, הרי ההורים שלי חסידים, חסידי גור, אני לא יכול לבקש הפגישה. מקסימום עוד פגישה שתיים, אני כבר אראה כמו אאוטסיידר בעיני אבא שלה. אני, זה כבר, זה ממני התפוצץ, אתה מבין? אני גם, אני בסדר, אני רוצה עוד פגישה, אז אני לזה לגיטימי? אז הנה, בשביל זה יש את תקופת הבירורים, ותקופה של הפגישות, ואפשר בהחלט להגיד לא.
אפשר להגיד לא, אבל אני רוצה להגיד כן. השאלה איך אני מגיע לזה שאני אומר כן. אתה תגיד כן, כן כשאתה מרגיש שלם. כן. אני רוצה לדעת שאני צעד אחר צעד פוסע בגלל שאני שם. אני לא רוצה לא להיות שם ולפסוע לתוך זה מתוך או שאני מובל מקדימה, או שאני נדחף מאחורה מצד ההורים ומצד המחויבויות. אתה תוכל לעשות את זה עם אישה, ואתה תוכל לעשות את זה עם אישה שאתה לא אוהב גם. אני יכול לעשות את זה עם אישה שאני לא אוהב. אתה שומע מה שאתה אומר? למה לי לעשות את זה? למה אני צריך להמשיך את ה-DNA שלי דחוף עכשיו כדי שאבא שלי יראה את הנכדים שלו בליל הסדר? אחות שלי נשואה לבחור שהכירה חצי שעה, יצא מהפגישה, היא בוכה. עכשיו, כולם מוכנים, הכל מוכן, הסעודה, האירוסים, אבורט, זה לא סוד, כן? כולם עומדים, מחכים לראות שיצאתם מהחדר ומה זה טוב? זורקים את הצלחת וכל טוב. והיא עומדת ובוכה. יש לה טיפה אינטליגנציה רגשית להבין שהיא נכנסת למשהו שהיא לא יודעת. אז הכל זה סתם, זה הצגה. זה הצגה אחת גדולה. למה? איפה אתה רואה פה הצגה? אני מדבר איתך על זה שאתה בין הערבות לחתונה, אתה לא יכול שום דבר. אתה יכול רק לדמיין עליה ולחשוב עליה. והיא גם כן סופרת את הימים וחושבת עליך, בסדר. אז מה? אבל אתה מגיע, אתה לא יודע לקראת מה אתה מגיע. אתה בכלל לא זוכר איך היא נראית. אתה לא זוכר מה היה שם, אתה, שלוש פגישות, אתה אהבת, הכל עבר לך בתוך שבוע, גמרת שלוש פגישות, סגרת וורט, ובמקרה הטוב יותר, תוך חודש, וכלום, אתה לא יודע, אתה לא יודע למה אתה עושה את זה, ואתה לא יודע לקראת מה אתה נכנס, אתה רואה אותה בחופה, בדקן, כן, שאתה נכנס לחסות הקלה. אתה זיהית אותה בכלל, אתה הכרת אותה שנכנסת לחסות אותה? אתה קצת נפתחת, תרשה לי לומר את זה ככה, אתה קצת נפתחת יותר מהמשפחה שלך. נכון, מה אני אמור לעשות עם זה? איך אני אמור להתמודד עם זה? אם אתה נמצא בתקופה שאתה עוד לא החלטת ועוד לא נסגרת עם עצמך, אז אולי באמת לא טוב שעכשיו תלך ותפגש עם בחורה בשביל לנות את הבית. בהחלט יכול להיות. יאללה, איזה גשר מתחיל פה, אבל על הזמן. חייבים לזוז, בוא נזוז. כן, אבל לא רוצה לדבר על זה, לא רוצה לדבר על זה בפרימיה, כי שמה... אוקיי, אז איפה אתה רוצה לדבר? לא יודע, אני הולך למקום... איפה? לא, אבל... איפה נלך? הרבה זמן למצוא. נו, ספרי. קודם כל תראי מה הוא הביא לך. אז הביא לי עגילים. ולך? אומי, זה לא... כן, אז זה עדינות. זה מהמם. גם הטעם שלי. כן. אז תגידי לו ש... אוי, מה... עזרת השם, כשתמצאי את ה... אז תראי לחתן שלי. אני אמליץ לו, כן. כן, גם החנות וזה. מה איתך באמת? מה... מה חדש? רגע, אין לך משהו להכיר לי. טוב. מישהי רוצה להעלות איזשהו שם, אני אעלה שם, בסדר? אז אני רוצה להציע בחורה מקסימה, נפגשתי איתה, התרשמתי מאוד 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 לטובה, קוראים לה מירב לרנר. היא בת 25, גרושה, ו... יפה. היא יפה מאוד, הנה תמונה שלה, תסתכלו בבקשה, מקסימה. הדינון, מקסימה. היא מחפשת בחור אינטליגנטי. היא בכל אופן היום נמצאת במצב שהיא רוצה בחור פתוח. אני קיבלתי שם של בחור. שאלה אם הוא ירצה בחורה גרושה. אמא שלו פנתה אליי, ואני צריכה לשאול אם הוא פנוי ואם זה מתאים, כי בכל זאת היא גרושה, הוא רווק. בחור בן 30, 1.82 מ', הוא רווק. בחור חרדי, איש עסקים, אמא גרושה, אמא, את רואה, הנה, אז עכשיו, קודם כל בחור שמגיע למשפחה של גרושים, אז הוא כבר יש לו איזושהי, אולי איזושהי סימפתיה, אולי. כן. בדרך כלל שואלים את הבחור קודם. נכון. ואחר כך את הבחורה, אם הוא יגיד שזה שייך במיוחד שהיא גרושה וכדומה, אז צריך לשאול אותו קודם. ונהיה בקשר. כן, בעזרת השם. שלום! בסוף הגעת? אוקיי, הגיעה הזמן. בדיוק דיברנו על מירב, שהשוק שבאמת הכי נוגע אליה זה השוק של הרווקים. אני מחפש מישהו שתכלס עבר משהו, אבל מצד שני אני לא אקח משהו עם ילד, ובדיוק כמו שדיברנו, שרוב החרדים לא מספיקים כמוני להתגרש בלי ילדים. אני נמצאת בסטטוס של גרושה מצד אחד, מצד שני, עדיין יש את המקומות שאני לא מוכנה להתפשר בהם כמו ילד, כאילו גרוש עם ילד,
אני זוכרת שאצלי עם פיני היה לי את העניין הזה גם ש... בכל אופן, אני עם ילד אחד, והוא כבר מפרנס שתיים. ואני חושבת ש... באיזשהו מקום ידעתי לשים את זה רגע בצד, אפילו שזה הרבה פעמים עולה, ולהתמקד בעוד דברים. זאת אומרת, בפלוסים הגדולים. אני חושבת שעל עניין הילדים אני אתפשר אחרי שאני אראה את ה-30. אחרי גיל 30 כבר באיזשהו מקום גם אני נכנסת לאיזשהו לחץ, שאני אומרת, אם זה מה שאני צריכה להתפשר עליו, וגם אחרי גיל 30 כבר את רוצה את המשפחה שלך, אז באיזשהו מקום את יוצרת איתו ועם הילדים שלו המשפחה חדשה. רוב הבחורים בציבור אצלנו בגיל 21, השידוך הראשון, השישי, הרביעי, חמישי, וזה סגור. זאת אומרת, זה משהו שהוא מאוד בנוי ככה. זאת אומרת, מפגשים עם איזה 2-3 בחורות, לפני זה עושים בירורים מאוד חזקים ומאוד סביבתיים, ואיך המשפחה וזה וזה, וזה מתאים לרוב. במקרה של פייגי, למשל, שהיא כבר בת 24, אז היא צריכה להגיד בחור בן 25-26, הבחורים האלה כבר די למדו את העולם, הם כבר יותר נפתחו, הם כבר יותר מכירים, והם אומרים, יש לי פה בחורה בת 24, אני יכול למצוא עדיין בחורה בת 19, אני מעדיף את הבחורה בת 19. יותר נוח לי עם זה. היא עוד לא מכירה את העולם, אני עוד יכול ללמד אותה, אני יכול לעצב אותה, לשנות אותה. יותר נוח לי עם זה. באיזשהו מקום. את יודעת מה, הם גם חושבים על ילדים, הוא יכול להביא איתה יותר ילדים. כשאישה באה בגיל 24 כמוך, רווקה, שלמעשה אמרה, אני לא מחכה לחתן רגל על רגל בבית, אני הולכת לעשות עם עצמי משהו. זה מהווה איום. היום גם אם את אומרת כן לגבר, ואותו בחור שומע, והוא רווק, והוא שומע שאת בת 24 ואת כבר מסיימת עוד מעט תואר ראשון בתקשורת, זה מלחיץ. כי איפה הוא עומד? הם גם לא מתחילים באותה נקודה, אז יש ככה שאנחנו באות כבר עם לימודים, כאילו לימודי תיכון, הם לא עושים כלום. אבל הם לא עושים כלום, בחורי הישיבות הם לא יודעים כלום. מתרגשת? מאוד. עכשיו מרגישים את זה יותר, רק שלא נפגשים ולא מדברים ולא... כן, זה... זאת אומרת, כאילו מגיעים באחת לחתונה, ואז? ואחרי זה בשתיים בערך החופה, אחרי זה חדר ייחוד קטן, כמה, רבע שעה נגיד, משהו כזה. ואחרי זה אני מה... זה תלנו? 10 דקות לפי ההלכה? לפי ההלכה החובה היא 10 דקות, כן. אז היא רבע שעה. החילונים חושבים? שבאמת. אז הם לא יודעים. שיש שם מיטה. זה בכלל לא הכוונה. אבל לא לזה לצורך חדר ייחוד. אוי. אז עכשיו מביאים את הסדין עם החור בקיצור. מספיקים לעשות את הכל. יהיה מצווה פרורבו כבר בערב החתונה. לא, סתם. אני לא נפגשת כבר שבוע וחצי עם החתן שלי, והגיונית שגם לפני זה אנחנו מורסים נגיד 5 חודשים, לא היה איתי לי איזושהי קרבה איתו, אני לא יכולה לגעת בו, אני לא יכולה להתנשק איתו, אני לא יכולה להתחבק איתו. כן, לא, ברור. אנחנו מורחקים כל התקופה הזאת, כי אנחנו מורסים. אז זה הזדמנות. זה בעצם 10 דקות לראות אחד את השני אחרי שבוע וחצי, בלי שאף אחד יפריע. כן, והחלק החשוב בעניין הזה, שזה באמת הלכתית, שני העדים שחותמים לכם בחופה, הם שני אלה שבודקים שאין אנשים בחדר, והם חייבים להיכנס לבדוק בכל הפינות, הם נכנסים, בודקים ונועלים. ואחר כך הם עומדים ומחכים ב10 דקות האלה בחוץ, לראות שאף אחד גם לא נכנס. כן, נכון. בעצם 10 דקות לזוג. כן. ובגלל זה, זה איחוד, כי זה לבד. אריאל, את זוכרת? סיפרתי לך? ברור. נפגשתי איתו פעם אחת, בקרית אתא. הלך מה זה טוב דווקא, מה זה חמוד. ומה הוא אומר? הוא גם נראה טוב חיצוני, כאילו. על השנייה שראיתי אותו קודם כל, אמרתי... זה שלי. זה שלי? אני לא הולכת לבחר על זה. כאילו, זורם, פתוח, גם מצחיק כזה. ולכמה? הוא בן 19. זה ילד, מה זה מיוחד? ילד טוב כזה. כן, אני אדבר עליו. אין הילדים הטובים האלה. אבל הוא באמת השונה מכולם. כל הזמן בעבודה, בלימודים, אני חושבת עליו, וזה... עכשיו, תודה. השאלה ככה זה שזה בא ראשון, את מחושבת בטוחה בעצמך. אה, טוב, גינת, דפיקות לב בלילה, אני כזה, וואי, וואי, בא לי לדבר איתו. קיצור, בוחרים סמלה. הפגישה שנייה הייתה יותר ארוכה כבר, וזה, את יודעת, שיחות יותר אישיות, שאלות על הבית. היא גם אני רוצה. זה קרוב. קיצור, האמת... כאילו, את מכירה את
אתה רצון, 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 ואני מפחדת, זהו. יש לי מזה הרבה חששות, כאילו. למה, מה? ביררת עליו, מה שמעת? ההום שלי נראו הכל היה בסדר, גם דיברתי איתו, אחי מבינו מעולה, דיבורים. מצד אחד יש את החשש הזה פתאום, כאילו, מה... ממה? מחתונה? כזה מהר, כן, פתאום. אבל זה הזמן, כאילו, הגיע הזמן. כמה אפשר לחכות? כמה שתחששי, תחששי, בסוף זה יגיע. לא, זה לא, אבל אי אפשר להישאר רווקות כל הזמן. תודה. את יודעת מה, בא לי ללכת? לראות את הסמלת התחלה הזאת. אז יאללה. אני רוצה שתי סמלות. אמרת 14. שתיים. עדיף בחתונה להחליף לי לך זמן, תגידי, אחרי חדר איחוד או לפני? אין חדר איחוד, אצלי בחתונה. לא עושה? לא. בחיים שלי. מה קורה לך? זה ספרדים? לא. מה זה קשור? זה לא ספרדים, מה קשר? אקסר, אני חייבת. היה לי הרבה זמן להיות איתו בחיים. מה זה חדר איחוד אמצע החיים? חתונה שלי. מה זה קשור? יש מתח, יש לחץ. אין מתח. אחרי החופה הולכים, יושבים, שותים משהו בחוץ. איפה בחוץ? באמצע החתונה תצאי החוצה? בגינה. בטח תיפגש עם דן. או שזה היום בערב, או מחר. נראה לי דווקא, מה זה טוב נשמע לי. צריכה עוד, עוד כן. לא, מה זה גבוה? 1.73 מטר. 1.75 מטר. 6. היי, מה קורה? אני דן. כן, אני הודיה. מינה הודיה, יש לי שתי שמות. גם מינה וגם הודיה. כמה פגישות נפגשת? כמה נפגשתי? 5. 5? זו פגישה ראשונה שלי. באמת? יפה. מה הגובה שלך? 1.70 מטר. אוקיי. בסדר. אתה נראה יותר. נראה יותר גבוה? כן. ותספר לי על המשפחה שלך. המשפחה שלי יחסית גדולה, אנחנו 8 במשפחה. כמונו. כן? כן. 5 בנים, 3 בנות. בדיוק. גם אנחנו. הגבר שאת מחפשת. אוקיי. את כאילו, מה את רוצה שהוא יהיה אחרי החתונה, כאילו... אחרי החתונה אני רוצה שהוא ילמד רוב היום. גם אפילו לא, כאילו, היה לי עבודה ממש מסודרת, בסדר, אפשר להסתדר בשנה הראשונה, זה לא ביג דיל לזוג צעיר, ההורים משלמים. שווה גם ההורים עוזרים. בדיוק. מאוד עוזרים, ברוך השם. אז אפשר להסתדר. אבל הלאה, גם אם אתה יוצא לעבוד בחוץ, זה לא עבודות שכולם עובדים. בקודש, תכתוב, תלמד ילדים. עבודות בקודש, להישאר במסגרת, כי בן אדם שלומד וברגע שהוא יוצא לעבוד, פתאום התורה נשכחת ממנו, כאילו, זהו. בוא נגיד ככה, איך אתה רואה את ה... מה השאיפות שלך מהאישה שלך? אני מחפש כאילו... מישהי שלא יהיה לה בקשות כאילו של... את יודעת, כאילו, יש כאלה נשים, תן לי ותיתן לי ותביא לי ותעשה לי ו... לא, צריך להתפרק, ביחד עושים את זה. כן, ביחד. את רוצה פאה דרך אגב? כן, אפשר להגיד. גם וגם אבל. גם מתפחת וגם פאה. אפשר קולמת עם הפאה. את נעולה על פאה כאילו? לא, לא נעולה. אה, יש הרבה בלגן בגלל הפאה. נראה מה יהיה. בתור פגישה ראשונה שלי, הולך לי טוב? אפשר להגיד שכן? מאוד טוב אפילו. כאילו, מעכשיו אתה מתחיל לצאת, או ש... כן. טוב. עוד משהו? בעיקרון, תזכיר לי את השם, ברח לי. מינה? עוד היה. תגיד. הייתי שמח לפגוש אותך, באמת, היה לי כיף. גם לי. היה מאוד... את האמת חשבתי שאני יותר התרגש וזה, פגישה ראשונה, אבל... קצת בהתחלה, אבל התברקת, הצלחת להמשיך. בסדר. בסדר, טוב. שלך מעולה. טוב, זה היה לי נעים להכיר. גם לי. ושיהיה ערב טוב. מינה עוד היה? כן. דן. נכון. אין לי מצב שתשכחי. עוד לא. שלום. שלום. שלום.
בסדר, מה שלומכם? תנסו, שבו. עייפים מהדרך? בוא נשמע. שלום. בואי שבי. אתה אשתת משהו? לא צמא הדרך ארוכה. בטוח? אני יוציא על כל מקרה, את יודעת, שלא... שלא תגידי אחר כך שלא הוצאנו לך ו... לא תגידי לה? אסתי. זאת השנייה? אסתר. השלישית. בוא נגיד לך את האמת, ממה שאני רואה, ממה שאמרת, מבחינתי מחר חתונה. הכל נראה בסדר. לא בסדר, מכל אלה שהוא הביא, באמת. כל אלה שהוא הביא. למרות שאת הראשונה, אבל כל מה שהוא הביא, את הכי טובה. תראה מה אבא שלך עושה? אבא שלי, הכל. רב שכונה, רב בית כנסת. רב שימושי, זה נקרא. כל בויניק. שמולי, כל בויניק. ברוך השם, תשמע, מה שאני שמח פה באמת, שהמשפחה חרדית, זה מאוד חשוב לי, כי גם אבא שלי כל הזמן היה משגע אותנו שניקח משפחות חרדיות. לא בגלל משהו, פשוט. כמו שהילדים הולכים לבית של האחים, של הכל זה, שלא יש שם טלוויזיה, כל מיני דברים שאנחנו לא רוצים שיראו. אז שמעתי אצלכם, אין את זה. רק בחדר, בצד. לא בחדר, לא בצד, לא בחדר. בסדר גמור. אסתי, הבנתי שאת בכורה, נכון? כן. בעיה. קשורה להורים? לאבא. אומרים שהבנות הבכורות קשורות לאבא. לא, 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 לא. מבחינת לעזור למשפחה, אין לך בעיה לבוא לגור פה? נושא מורכב, צריך לחשוב על זה. אי אפשר להגיד תשובה בדקה. לא, שתי דקות. בגלל שאת אימא קשורה להורים, את לא קשורה להורים, אז אין בעיה. אני למשל... אריאל מאוד קשור למשל. אני יודעת. הוא יורד לשפור זבל ומתקשר. אני פה למעלה. וקשה לנו בלעדם. את יודעת לבשל? כן, אבל אני לא ברמה שאתם... לא, לא ברמה, אנחנו ברמה. אני צריכה עוד הרבה ללמוד. אבל בואי לך שבתות, את מבינה? אין שום בעיה. תביאו איתכם אוכל. אנחנו נצטרך להביא את האוכל, נראה לי בהתחלה. טוב, שיגיע לדבר על זה. שיגיע, נכון. צודקת. טוב. אוקיי. אתם יוצאים? כן. נשתית כלום, בואי תשתי. נו, אחר כך הוא יצטרך לקנות לך בחוץ, באמת, נו. בסדר. ביי, להתראות. אוקיי, להתראות לכם. בסדר, בבקשה בעזרת השם שקדוש ברוך הוא יקבל אותו. הכי סכמית גם לא שתית כלום. כן, תראה איך היא נראית. מקווה שתמשיך ככה. וזהו. זה המזל שלו בעזרת השם, מקווה שיצא. בעזרת השם. אני פעם שאלתי חבר לפני שהוא התחתן, למה אתה מתחתן? אהבתי מהישיבה בגור. אני אומר לך, אהבתי מהישיבה. לא אהבתי, היה אסור לדבר איתי. סיפור אמיתי, אני אומר לך. גם אסור לדבר על זה, אתה מבין? אסור לדבר על זה. אבל אתה, איתך אני מוצא שיחה, ואתה אברך שאני יכול לדבר איתו על זה. עם בחורים אתה לא יכול לדבר, כל החברים שלי, אין לי מה לדבר איתם. בסדר, מבין, אני מבין. טוב מאוד שפתחת איתי את הדבר הזה. אני לא יודע כמה אני יודע וכמה אני מבין, אבל סך הכל אני חייתי את הדבר הזה. אתה שמעת על המושג הזה, קוראים לזה קליק? יש את המשהו הפנימי הזה שהבן אדם יאהב בלי שום קשר למראה החיצוני. אם כי לא חייבים בהתחלה כבר להרגיש את הפרפרים הגדולים, שוואי, זה משהו מיוחד. זה שוב, זה כבר דברים שקשורים לאהבה וזה דברים שבונים עם הזמן. ובעזרת השם הבשרת תגיע. ביתו ובזמנו, יש לכל בן אדם את הזמן שלו, הקדוש ברוך הוא יושב מזווק זוויגים. אין מה לפחד. זאת אומרת, נכון שיש לפעמים בן אדם שנופל בפח, אבל שוב, זה שלא נדע מצרות. אז יש לאשתי איזה רעיון, ככה שאולי זה יכול להתאים. יש לי איזה חברה שלא יודע, לא הבנתי בדיוק מה היא עברה בחיים שלה, אבל אני חושב שזה יכול להתאים, שזה יכול ככה לעניין אולי משהו. נראה, נדבר איתה. מה אתה מחפש? מה הסגנון? מה... אני רוצה להכיר מישהי איכותית, מישהי על רמה, מישהי שיהיה לי את השיחה של 120 שנה רצוף. אהבה לא קורית עד שאתה מכיר את הבן אדם טוב, ואתה לא תכיר אותה טוב עד החתונה, כי עד החתונה כל הצגה כולל החודש הראשון שאחרי החתונה. אז מתחיל הרגע האמיתי. ואתה מתחיל לאהוב באמת בן אדם כשאתה יודע מי הוא באמת, לא בשלב ההצגתי. ברגע שהמסך יורד וההצגה נגמרה,
יש מריבות, יש ויכוחים, יש דברים שמוצאים חן בעיניך ולא מוצאים חן בעיניה, יש דברים שאתה מתעקש ולא מתאים לה, כי זה לא נכון בעיניה. אז על מה, בסיס החיבור? על מה בסיס החיבור? אנחנו אוהבים, התחלנו לאהוב. אנחנו חברים טובים, כי גם חברים טובים רבים. אם נפגשת את הפגישה הראשונה ופגישה השנייה והחלטת שתאהבת בה, אז אתה לא באמת אוהב אותה. פשוט אין שם אהבה, יש שם תשוקה. מתי התחלנו לאהוב אחד את השני? חודש אחרי החתונה עוד לא באמת אהבנו אחד את השני. היינו חברים טובים, כי כבר הכרנו, אבל באמת אהבנו? לא, לא באמת אהבנו. כמה אתם נפגשתם? אנחנו נפגשנו 8 פעמים. ושמונה פגישות זה נשמע לך מוגזם, אבל בזיווג שני זה הנורמה. בזיווג שני זה... וזה 8 פגישות שזה לקח בין... בתור רווק זה 3 פגישות, זה כבר הגזמה. 3 פגישות אצל חסידי זה מאוד מאוד הגזמה. זה לא הגזמה, תלוי איזה חסידי, אבל... כן, תלוי איפה. בגור יותר מחצי שעה זה כבר מוגזם. גם אצלי בנישואים הראשונים היה לי 2 פגישות שלא יותר מ3/4 שעה. וואו. אשמח, זה תחליטי. וואו, זה לא שאני החלטתי, זה שאני הסכמתי למה שאמרו לי. זאת אומרת, אני האמנתי למה שאמרו לי. זה לא שיכולתי להכיר אותו או להבין או משהו, אז פשוט ראיתי אותו חיצונית ולא יותר מזה. אתה חושב שב8 פגישות אתה כן יכול לדעת שהבן אדם הזה אתה... לא. אז מה פתאום אתה עושה את זה? אתה מאמר על זה? זה מצד אחד אימור, נכון? אבל מצד שני, כן. איך אתה יכול לומר על דבר כזה? חתונה זה לא, לא יודע, אתה לא הולך פה לפתוח עסק עם שותף שאתה לא מכיר. זה לא משנה איך ומה. את הבן אדם אתה מכיר כשאתה עובר לגור איתו. כשאתה באמת מתחיל לחיות 24 שעות בלבנה. מעולה, וככה זה אצל החילונים. אם הם רוצים גרים ביחד, אם הם לא רוצים, מבינים שזהו. אני לא יודעת מה, מי, איך, כמה ולמה, אבל במידה ואתה מחליט להיפגש איתה... אוקיי, אז בת כמה היא היום? היא היום באזור ה-19-20. יפה. כן. היא נראית מעולה, אבל אתה יודע, וכמו שתמיד יגידו לך אצל כל החרדים ואצל כל החסידים, לבן אדם יש את המספר שידוכים ש... שהוא צריך לעבור. שנקבעו לו. אז גם אם היא לא זה, אז היא מקרבת לך את הבא. אולי היא אמיתית. אף אחד לא יכול לדעת. הלו? כן, שלום. אמא בבית? כן, שלום, אילנית? שלום, מה שלומך? תראי, אילנית, רציתי לדבר איתך כמה מילים. הם יוצאים כבר תקופה די ארוכה. ואני מרגישה שאני לא מסוגלת לתת לזה להמשיך. לא, אבל אנחנו חייבים לעזור להם ולתת להם את ההכוונה. אחרת אף אחד לא ידע, הם יוכלו להמשיך ככה. עד בלי די, גם עוד שנה, זה לא משנה להם, אין להם בעיה. אנחנו בתור הורים, אנחנו חייבים לראות ולכוון אותם שהם ידעו את הכיוון. תשמעי, כן, עד עכשיו זה נראה להם, זה הולך חיובי, אז למה לא לקרב את זה לחתונה? אי אפשר לתת לכל פעם פגישה ופגישה, והפגישות האלה הן לא בריאות. כן, תודה רבה, כל טוב, להתראות, שלום שלום. אריאלי. מה נשמע? סתם, דיברתי עם אמא שלי מקודם, והיא קצת, כאילו, מה זה קצת? היא הרבה. היא הרבה לחוצה וכעוסה אפילו, הייתי אומרת, על כל המצב הזה שככה זה נמשך, וכאילו, אנחנו נפגשים הרבה מעבר למה שצריך, כמו שאתה יודע. אמרתי לה, הסברתי לה שצריך, שגם אני יש לי את החששות, וזה משהו שגם לך יש את זה. ולא יודעת, כאילו, אני לא יכולה להצדיק אותך כל כך, כי אתה בתכלס יש לה טענה צודקת. אני לא רוצה שזה יגיע לכאלה מצבים, שגם אם אחרי זה נרצה בעזרת השם להמשיך את זה, למה שהיא הרגשה רעה, שהכל ניצא מתוך כפייה או מתוך לחץ, ו... זה לא כיף. אריאל, אני בת, אני לא בן. אמא שלי, מבחינת הכל פעם שאני יוצאת, או, אתה יודע, הלב שלה לא, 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 היא לא נושמת, היא לא מצליחה לישון אפילו בלילה. בחיים שלי חושבתי שאני אגיע לכזה מצב שאני אשבר בגלל זה. אתה חושב שאני כל היום חושבת על זה 24 שעות ביום.
זה קשה, אני מבטיחה לך שאני בדיוק עוברת אותם דברים. אולי אני לא מראה את זה כי אני בחורה, וחושבים שבחורות הן רוצות להתחתן, זה החלום שלהם, העיקר סמלת קלה, העיקר ילדים, זה ממש לא נכון. גם לי יש את החששות האלה וגם לי יש את הפחדים האלה. אבל אין מה לעשות, זה מטרת החיים, באנו לעולם בשביל זה, לא באנו בשביל משהו אחר, בשביל להקים בית, בשביל שיהיה לנו ילדים, בשביל שנוכל להמשיך הלאה, וזה התפקיד שלנו. אז בבקשה, תחשוב על זה, תשב באמת, תיקח לך את הזמן ותראה מה עושים. שלום, בוקר טוב. מה שלומך? מדברת יפה פרנס. מקווה שאני לא מפריעה לך. טוב, יש לי מישהי להציע לך. לבחורה קוראים מירב לרנר. שמעת את השם? יופי. בת 25, מקסימה, יפהפייה. בחורה שלמדה משפטים, בוגרת משפטים, וממש עכשיו מתחילה לעבוד בזה. אז מבחינת הסטטוס שלה, היא גרושה. זה מפריע לך? עד כדי כך, זה כל כך חזק אצלך, שלא, גרושות, מה קרה, מה קרה? מה המשפחה תגיד? בסדר, אז מה המשפחה תגיד? עברנו כל מיני דברים, ואתה תהיה מספיק חזק. האהבה תמיד מנצחת, כמו שאתה יודע. אבל אני מבקשת רק פגישה, פגישה. בוא ננסה. תעשה לי טובה. בוא ננסה. טוב, מה אני אגיד לך? בסדר. בסדר, מה שלומך? מה עבר? הכל בסדר? כן. אבל אנחנו צריכים לצאת לדייט, את יודעת. מה שקורה שציירת לך אולי איזושהי דמות. ואת רוצה לקבל את הדמות הזאת. ואולי דווקא זה מה שמקבע אותך. מלכתחיל להציע לי מישהו שהוא גרוש עם ילד, או מי ידע שאני לא רוצה, או לא חרדי. אז מלכתחילה אני לא... כאילו, מלכתחילה אני יודעת שזה לא מתאים. את צריכה לוותר במשהו, במקום שאת נמצאת בו. אחלה עם יפה? בסדר, תודעת, כרגיל. וואי, איך היא ישבה עליי, חבל לך על הזמן. מה היא רצתה? על העניין של הספרדי אשכנזי. טוב, זה ברור שהיא תשב בנושא הזה. לי אין את העניין הזה של רשימת קניות. אני בחיים לא עשיתי דבר כזה. כשמציעים בחור בקטע של נתונים, השכל שלך עובד. נו, ברור, בגלל ש... לא עובד לך פה רגש. אין לך מה להגיד, אני מאוהבת בו. ומה אתה אוהבי? אתה פגשת אותו פגישה ראשונה. אין לך רגש, כי את לא יודעת מול מי את עומדת. נכון. אוקיי. אבל מצד שני, ככל שהשנים עוברים, אז ברור שיש לך איזשהו דיכאון של כולם מסביבך כבר נשואות, בייחוד שאני בין היחידות מהכיתה שלי שהתגרשו. אז ביום-יום זה לא כל כך משחק, כי יש את העבודה ויש את הלימודים, ואת לא מרגישה את זה, אבל אחרי כל פגישה שאת חוזרת, את אומרת, גם זה לא האחד, או שאת חושבת שזה האחד, אבל הוא מוריד אותך. זה מכניס למקום של דאון. זה מכניס למקום שאת אומרת לעצמך, מתי זה יהיה? תראי. מתי יהיה האחד? אחרי כל פגישה שלא צולח, יש את היוש. אבל... ממה אנחנו מתרוממות? אנחנו מתרוממות מהמקום של האמונה, שאנחנו אומרות, אוקיי, זה לא היה זה. זה לא היה צריך להיות שלי, אז למה סתם שאני אצא איתו כמה פגישות, ואולי אני באמת תתאב, ואז זה ייפול? זה לא היה צריך להיות שלי, וזה רק יקדם את האחד שלי. ולכן אני לא נופלת למקום הזה. אוקיי, אבל מצד שני, לפעמים זה לא משהו שנשלט, זה רגש. אני לא יכולה לשלוט על עצמי. כשאני חוזרת מפגישה, ואני מורידה אותה, או שהוא הוריד אותי, או לא משנה מה, וזה לא יסתדר, אני באה הביתה עם הרגשה של הקלה, כי חסכתי לעצמי עוד כמה ערבים שאני סתם הולכת להיפגש עם מישהו שאני לא צריכה לפגוש אותו. אוקיי, אבל אם רצית אותו, והוא אמר לך לא. עוד יותר. לא, איזה הקלה יש שם, יש שם תאיות. כאילו השידוך מקרב את השידוך האמיתי. זה נכון, אבל זה את יכולה להגיד אחרי שאת עוברת כמה שעות מזה. את לא יכולה להגיד את זה בשנייה שחזרת הביתה. בשנייה שחזרת הביתה, ואני אומרת את זה במקום שלי, אני יכולה לשבת עם דמעות בעיניים. תדברי עם אמא שלי. זה היא עם הדמעות בעיניים, לא אני. את רוצה להגיד שבחיים לא בחרת בגלל השידוך שירד? לא. Thank you.
אמרת לי שנפגשת, זה היה לך הכימיה הזויה. מה זה הזויה? אני אומר לך, פגישה ראשונה שליטה, פגישה ראשונה שליטה, היא פתחה את הכל, היא פשוט פתחה הכל בלי חשבון. היא פשוט שמה, היא מונחת שם. אתה מרגיש ככה שזאת הבשרתה שלך? אם הבשרתה נמדד בהרגשה שלי, כי הרי בשרתה זה דבר שאתה לא יכול לדעת, אבל אם זה נמדד בהרגשה שלי, אז אני אומר לך שזה הבשרתה. למה שבפגישות הבאות ככה לא תדברו על עניינים יותר מתקדמים? חבל לי, חבל לי לבזבז 3 פגישות יחידות שיש לי על, על שיחות קונקרטיות, אבל אני אאלץ לעשות את זה כי אני רוצה את זה. אני לא אתן ל3 פגישות האלה להתבזבז בלי להגיע לנקודות שאני רוצה לבנות בית. ה3 פגישות זה רק ההתחלה. כי אחר כך, ברגע שאתה מתארס איתה, אז יש לך את לכל החיים. ואז לא תפסיק לדבר. סביבה, נכון. מעולם לא חלמתי שאני אדע שמשהו זה על השרתה שלי. אני תמיד חשבתי שאני אעשה את זה שכלית, ואני אבחן את הדברים, ואני אחליט. אני עושה את זה בביטחון, שלא האמנתי שאני אגיע אליו אי פעם. אני פשוט יודע שזה היא. פשוט יודע שזה... שזה משמיים, אתה מבין? שזה המיועדת שלי, שזה הבשרתה שלי. זה לא שייך שתמשיכי ככה להיפגש. מה את רוצה שאני אעשה? מה את רוצה? אז או חתונה, או לעשות אבל הפסקה. אבל אני לא יכולה לבוא לבן אדם. ולהציב לו עובדה, תקשיב, אתה צריך להתחתן איתי. אני יודעת שהוא רוצה. בבקשה, אז בוא נלך עם זה עד הסוף לחתונה. להמשיך ככה, זה לא יצא מזה שום דבר. לא, אני לא מוכנה. אמרתי לך, כבר הסברתי לך את הנושא של, שאחר כך מגיעים לכל מיני לגעת אחד בשני, ואני לא יודעת לאלף ואחד דברים, אני לא רוצה. עצם העובדה שאתם מחזיקים אחד את השני, זה גם הוא לא יכול להיפגש עם אחרת, את לא יכולה הוא להיפגש. הוא לא רוצה גם להיפגש עם לא אחרת. רוצה. גם אני לא, לא רוצה. תשמעי, אסתי, זה הגיל שלך וזה הזמן שלך להקים את הבית. את תפספסי את זה, חבל. זהו, אני אומרת לך. זה פשוט בושה. אני רואה אנשים, כל אחד שואל אותי, נו, מה אם אסתי? אולי את רוצה לשמוע? אני אפילו לא סיפרתי שאת יוצאת עם מישהו. אולי את רוצה שידוך? יש לנו מישהו להציע לו? יש זה, בחורים טובים. בבקשה, אם כן, כן, לא, אני עוצרת את זה. ואם זה שלך, זה יחזור אלייך. הרי זיווגו של האדם מחכה לו, אף אחד לא ייקח לך. מה שמגיע לך משמיים, את תקבלי. לא רוצה שיחכה, אני רוצה עכשיו. אז עכשיו, אז בבקשה, חתונה. למה לעכב את זה כל כך הרבה זמן? אתה רוצה להתחתן? בבקשה, לא? אז בוא נעשה הפסקה. עוד פגישה אחת, כן? כי אני צריכה להחליט איתו, ואחר כך תגידי משהו. בסדר, תשבו ביניכם עוד פגישה אחת, אני מוכנה. זהו, לא מעבר לזה. תעשי תפילה לבורא עולה ותגידי לו, תחווה אותי להחליט. אל תתחילי להחליט עכשיו. זה בדיוק ככה. את יודעת שאני רוצה רק לטובתך. באמת. אל תתחילי עם זה עכשיו. הדאגה שלי זה דאגה של אימא של... שכל אימא הייתה דואגת ולא מסכימה לבת שלה להסתובב ככה. אני לא מסתובבת. את לא מסתובבת, אבל זה לא יכול להמשיך ככה. אסתי, אני אוהבת אותך ואני דואגת לך. אז אם את אוהבת אותי, תני לי להתחתן עם מי שאני בוחרת. אז בבקשה, אני לא... אני מההתחלה אמרתי לך שהוא לא לטעמי, ובכל אופן אמרתי לך, אם זה מה שאת רוצה, בבקשה, טוב לי, טוב לך. זה הדברים היחידים שאמרתי לך, מהפגישה הראשונה. נכון או לא? אז תדעי לך שזה מה שאני דואגת לך, שיהיה לך בית טוב, ושיהיה לך חיים מאושרים. מה המטרה שלי? לרעתך? בואי נתחלף עכשיו. תקחי 20 שנים אחורה ויש לך בת בגיל הזה. אני לא יודעת, עד שאני לא יהיה לי ילדים, אני לא יודע מה את מרגישה. אסתי, אני כל הזמן בדאגות עלייך. זה לא יום ולא לילה, כל פעם שאת יוצאת איתו, הראש שלי ב-70,000 מחשבות ודאגות. די! את חייבת להיכנס גם לרגשות של כמה קשה לי, אני לא יכולה. Thank you.
שבעזרת השם, כל התפילות יתקבלו לרצון, ותקימי את הבית שלך, בן זוגך האמיתי, השייך לשורש נשמתך, תקימי בית יהודי אמיתי על עדני התורה, העירה הקדושה נתארה. נעם, לאט לאט עם הכדור חמוד, לאט לאט, טוב? אתה יודע שאמא של אסתי התקשרה אליי. כל זמן שאתה לא מציע לה נישואים, לא מדבר איתה, לא זה, היא חושבת שאתה כאילו סתם יוצא עם הבת שלה ולא יודעת, שום דבר לא מתקדם. אוקיי, אתם יוצאים, אתם כבר הרבה זמן ביחד, אי אפשר להמשיך את זה. והיא אמא, זאת אמא, היא דואגת, אני מבינה אותה. רוצה שיתקדם, אבל אמרתי לה, בעזרת השם, זה לא... אבל מה אתם חושבים, נו, מה אתה חושב לעשות עם זה? הסברתי לה שאתה לא הולך לצחוק על הבת שלה, שאתה באמת חושב להתחתן איתה, והיא זו שאתה רואה לנכון להקים איתה משפחה, אבל... אני אדבר איתה, אני מנסה להרגיע אותה כל הזמן. אוקיי. בעזרת השם. אז אני אדבר איתה קצת, אני אנסה להרגיע אותה. נדרת! בואי, קחי איתי אליי. טוב, יאללה, אני הולך. נועם, בוא מסור לי, נועם. נשב? בקיצור, צריך לדבר עם אמא שלך. אני אסביר לך. סגנון חיים שאנחנו חיים בו. זה לא מקובל. כאילו, אתה יודע, נמשוך, נמשוך. בסדר, אנחנו מבינים ש... אתה, גם אתה מרגיש, לפי מה שאני מבינה עד עכשיו, וגם אני, שזה בסדר וזה מתקדם בינינו, ואנחנו רוצים להמשיך הלאה, ואנחנו כן רוצים לראות את העתיד שלנו ביחד. אז אף אחד לא רואה בזה טעם למשוך. אוקיי, זאת אומרת, כן, אין זה... גם בשביל מה. ואני מרגיש כזה טיפה לחץ עליי. ונגיד, גם הגיל אולי שלי טיפה, אני הייתי רוצה טיפה יותר... אולי לא להתבגר, סתם עצם הגיל הזה, אולי הוא ייתן לי משהו בחיים. אני מבינה את הרגש הזה, גם אני מבטיחה לך שגם לי יש מלא חששות, כי זה לקראת צעד מאוד מאוד גדול בחיים. זה לא איזה שקונים איזה בגד או אפשר להתחרט. זה משהו באמת שהחלטה, מה שנקרא, כבדת משקל. הקדוש ברוך הוא איתנו. אם זה כסף ואם זה בית, אנחנו לא הזוג היחיד שהולכים להתחתן. ברוך השם, אתה רואה כל החברים שלך מתחתנים וכולם מתחתנים וכולם מסתדרים. ככה זה בהתחלה, לא הכל הולך חלק, אין מה לעשות. מתחילים, עובדים, מתקדמים, שנה, שנתיים. מתמקמים בסוף, לא נשארים לעולמים ככה. לא אומר שזה לא יהיה, ולא זה, אני מסביר לך מה הנקודה עכשיו. הוויכוחים האלה, מבחינתי, עם אמא שלי. אתה יודע, זה כבר נמשך יותר מדי, וכל פעם אני צריכה לחזור ולהתחיל לספר לסיפורים, ולדחות אותה פה ולדחות אותה שם. אני מבין. וזה מעצבן. זה לא נעים. עליך לא יושבים פה. אמא שלך, בכל אופן, עדיין, אתה... זה לא כמו בחורה, שהיא בבית והיא בכורה, ועברת את גיל 18 וסיימת את בית, אז בבקשה, אין לך למה לחכות מבחינתם. ואתה חסן באמת גם את בשביל מה לחכות. זה לא נשאר לי מפחד, כאילו, אני לא יודע למה אני נופל או משהו כזה. אז שלושה חודשים, חודשיים זה לא... חודשיים ממה שאתם רוצים, זה לא חושב שזה קריטי. זה קריטי, אריאל, זה קריטי, כן. זה חודשיים שיכולות להביא לבעיות. למה? עכשיו, את יודעת שאני לומד את השחיטה ואת כל הדברים בסדר, האלה. בסדר, אז אתה תלמד, הכל יהיה בסדר, לא יחסר לך כלום, אתה לא תרגיש שונה. למה שלא אתה גם הולך לגור בבאר שבע, אני לא עוזבת אותך, מרחיקה אותך מהמשפחה שלך, אל תדאג. אני לא דואג, אני פשוט רוצה שזה יהיה הכל זה מסודר. זה דאגות, זה דאגות של חוסר באמונה. מה, קשה לך בבית? רוצה לברוח? לא! אם ככה זה עכשיו, מה יהיה בחתונה? נראה לי תתעלף. אולי. אבל מה אכפת לך שאני אתעלף? בעיקר חתונה. תרגע. אין לך מנדט לחוץ. בוא נעשה דבר כזה. אני אוהבת לחזור עם... לא, אני צריכה לחזור מסודרת בראש אחרת. אני חוזרת מבולבלת מהתרגשות ולא זוכרת כלום. צריך לעשות כזה דבר. אמא שלי גם לוחצת לקבל ברכה ורבנים וזה וזה. אני אלך, נגיד לה, שבוע הבא אני אלך לקבל ברכה. שבוע אחרי ברכה, ברכה חלה. הברכה חלה. הברכה חלה ואותה שנייה. אז דיברת עם אבא? כן, ברור, אתה יודע. מחשבות, דיבורים, ככה... מנסה להקל את הדברים, לחשוב. הוא מברר עליי, הוא מברר עליי בישיבה, וזה. מאמינה שכן. אז דיברתי עם דובי דלפרין, ובמקרה הוא מכיר את האחים שלך. כן.
אז הוא אמר לי, לא, זה משהו אחר, אתה תראה... מהקוד שאמר להורים שלי, ש... שאם הם מורידים את זה, לא יהיה עוד דבר כזה. ככה הוא אמר? כן. אז זהו, אז הסכמתי ללכת ולהיפגש, ואני לא מתחרט בכלל. אני לא יודע איך להסביר את זה, אני לא יודע איך להגיד לך את זה. אני יודע שאני לא מאמין שאני אומר את זה לעצמי. אני אפילו לא אמרתי שאני יכול כן להרגיש משהו ולדעת, לדעת כבר בפגישה השלישית שזה קרוב ללב שלי, שזה נוגע אליי. ואני תכף הרגשתי שיש לך את את איתי לגמרי בעולם שלי. את יודעת על מה אני מדבר, את יודעת על כל ניואנס שאני מזכיר, את כבר שם. זהו, שאני חושב שאני רוצה להתחתן. מה אני אגיד לך? לא יודע, אני מתפלל שזה גם יבוא לך, כי זה בא לי. פתאום זה בא לי, אני אומר, אולי פתאום אני מוצא אותך במקום שאני הייתי כלפי מקום אחר, והשאלה אם את מסוגלת להגיע לשם. אני לא רוצה להיות פזיזה, אני אוהבת לעשות את הדברים לאט ובטוח. ואני מרגישה שאני צריכה יותר להכיר אותך, יותר לראות שבאמת... אז את לא רוצה לסמוך על המקום הזה? כאילו, את מכירה אותו כבר, אבל לא מרגש אותי. לא, זה לא שהוא מרגש אותי, ברור שזה מרגש אותי. איזה יופי. איזה יופי לראות אותם, מתחתנים. איך את חושבת שהם הגיעו למקום הזה שהם ידעו שהם יכולים להתחתן? הם לא ממקום שהעיר להם פתאום, שלתוך הלב, שהם שמעו את הקול הזה מדבר אליהם. שיש את החיבור האמיתי הזה שלא היה לפניו ולא יהיה אחריו. אני רוצה, אבל יחד עם זה, גם לבחון את המקום שלי, באמת, לדעת שנעשות את צעד הבטוח, שאני לא סתם עכשיו מתלהבת. את השכה שלי קצת יותר מדי מדבר. אז יכול להיות שאת לא שם. אני בטוח שאם זה היה מדבר אליך, והיית שם, לא היית מבקשת לסמוך ולדבר עם השכל, אז אולי היה מעניין בכלל. נשמע מעניין, אה? נשמע מעניין. אני יכול לבוא שוב פעם, פעמיים, לתת לך לעזור לך אם את צריכה את הבישול הזה הפנימי, אם את לא שם. אבל אני מבחינתי עכשיו איך שאת רבה וזהו. פעם ראשונה שאני נפגש ואני מרגיש באמת שיש לי את ה... שאתה מרגיש שזה זה. כן, שאת שלי. את שלי מלפני שאני שלך. בשבילך. מה, אז אתה בת? עדיין לא, אבל בעזרת השם יהיה לך גם את זה. 26 נרות זה המון, אז הבאנו אחת. מה את מאחלת לעצמך? מה אני מאחלת לעצמי? חתונה, בעזרת השם. עם הבן אדם הנכון, בזמן הנכון, וכל מה שאפשר.